שבוע לפני הטבח, אור יהודה, קראנו בפרשת האזינו, איכה ירדוף אחד אלף, ושניים יניסו רבבה, אם לא קיצורם, מחרם ואדוני, יסגירם. אומר הרב, אומר הפסוק הזה, שבוע לפני הטבח הזה, הפסוק הזה אומר דבר אחד, כשבני ישראל מתנהגים בכפיות טובה, אז הקדוש ברוך הוא מאפשר ונותן לאויבינו כוח לפגוע בנו, להפחיד אותנו ולהכניע אותנו. זאת אומרת, לפי הפסוק הזה אומר הרב, שאם נהיה כפויי טובה אחד לשני, ונעשה רע אחד לשני, ונשיב רע על טובה אחד לשני, ואם נתנהג באכזריות ותת מוסר אחד לשני, ואם לא נגיד תודה למי שעשה טוב איתנו פה אחד עם השני. אומרת התורה הקדושה, שבוע לפני הטבח, שאויב אחד ירדוף אלף, ושניים ירדפו 10,000. זה מה שהיה שבוע אחרי. מחבל אחד רודף אלף, ושניים רדפו 10,000. וכמה מחבלים בודדים בעזה ובחיזבאללה עצרו מדינה שלמה. אף אחד פה לא מרגיש אמור. כולם פה מפחדים. רוצים להוציא רישיון לנשק. כי לצערי, ואני אומר בצער גדול, למי שלמד את המדרשים, למי שלמד על אחרית הימים, למי שלמד על קץ הימים והגאולה, אז מובא שם שאלה שחיים איתנו בינינו, הם אלה בסוף שיקומו עלינו. בפירוש הפשוט, חמאס נכנסו ב-7 לאוקטובר, ב-6:30 בשבת, לעוטף עזה ולמדינת, לארץ ישראל. כולנו היום ביחד. אם לא נלמד ממה שעשו לנו מבחוץ, חס ושלום, חס ושלום, לא עלינו, חס ושלום. חס ושלום, אני אומר. השלב הבא שלהם זה מבפנים. ואני אומר חס ושלום. ברוך השם, אני לא נביא ולא בן נביא. וגם אין לי רוח הקודש, ואני לא יודע אם למישהו יש. נביאים, בטח שאין. כי ניתנה רק לשוטים, רק לאלה שמשקרים ומשחקים בעם בשביל לעשות מיליונים בבנקים. אני אומר לכם רק מהכתובים, מגמרות, בסנהדרין ועוד מקומות, מהזוהר הקדוש, מהמדרשים, מהאחרונים. מה שהיה בשביל לאוקטובר, זה היה מבחוץ עלינו. עכשיו כולנו ביחד, מאוחדים, רובנו. יש אור גדול. השם אוהב את זה. אבל אם לא נלמד מזה, ונמשיך לתבוע אחד את השני בבתי משפט, ונמשיך לדון אחד את השני לקו חובה, ונהיה כפויי טובה, ונאיים אחד על השני, ונפיץ סרטונים אחד על השני, ונלשין אחד על השני, ונדבר רע אחד על השני, ונגמור אחד את השני, ונרמוס אחד את השני, השלב הבא יהיה מבפנים. ואז אף אחד פה לא יצא מהבית, וגם בבית הוא יפחד להיות. למה? תזכרו מה עשה לכם טוב בחיים. תזכרו מי יאכיל אתכם פעם בבית. תזכרו מי נתן לכם מיטה לישון בה. אור יהודה, אתם מאות אנשים פה. ועוד בבית צופים בנו, ברוך השם. ברוך השם. מאות ואלפים. אני מתחנן אליכם ומבקש ממכם. די עם הרע הזה. צגתי את זה 2 מתוך 10 שנים האחרונות. צגתי את זה בשנה האחרונה ביותר. מה שאני לא הצלחתי, נאצי, חמאסניק, עזתי, מנובל,
לא אנושי, פרא אדם עשה. הצליח. מה שניסינו להצליח בדיבורים בשיעורים. התשלום הכי גדול בעולם זה על כפיות טובה. אל תהיו כפויי טובה. תזכרו עכשיו אחרי השיעור הזה, מי עשה לי אי פעם טוב? מי נהנה לי בחיוב? מי נתן לי אוזן שהייתי צריך לדבר? מי היה חבר שלי בשעת משבר? מי יאכיל אותי? מי ירח אותי? מי יזמין אותי לאכול ולשתות? שלח לו הודעה אחרי השיעור. אחי, רוצה להגיד לך תודה על אותו יום יחיד שהיה בינינו, אבל הוא היה מיוחד. אני לא אשכח לך אותו. ואם היו יותר מפעם אחת, אם הייתה יותר מפעם אחת, אם היה יותר מפעם אחד, אם היו הרבה כאלה, אל תשכח את זה. כי כפיות טובה זה עונש גדול. כי מי שמשיב רע תחת טובה, לא תמוש רע מביתו. עשו לכם טוב. תטיבו עם מי שהטיב איתכם. תודו למי שעשה איתכם. היה בן אדם שפעם הטיב איתכם. אל תעשו לו רע. עזר לכם. אל תחזירו לו רע בחזרה. האכיל אתכם. אל תשאירו אותו רעבים. נתן לך מיטה. נתן לך רכב. הקפיץ אותך טרם. קנה לך מתנה. הזמין אותך לאכול. קנה לך. אפילו עבדת אצלו, התפרנסת אצלו. כמה שנים הוא היה זה שצינור של השם לפרנס אותך. חשום לו תודה, אל תהיה כפוי טובה. צאו מכאן ותחשבו. למי לא אמרתי תודה על טוב שעשה לי? או חס ושלום, החזרתי רעה על טובה שעשה איתי. למי לא הודיתי? מי שם לי איזה מעטפה באוטו ולא שלחתי לו הודעה 100 פעם תודה? מי עשה איתי טוב ולא החזרתי לו טובה? בקש סליחה, תגיד תודה, שמח את הלב שלו, תאיר אותו. בזה שתאיר אותו ותשמח אותו, אתה גם תאיר לו. ומי שמאיר לבני אדם, השם מאיר לבני אדם. כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנאיר אחד לשני, לא הערה, הערת פנים. נעשה פנים יפות אחד לשני, נשמח אחד את השני. ומי שמשמח, השם משמח אותו. מי שמאיר, השם מאיר לו.